היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי. היום עשיתי לכן את הלוק הזה, זה לוק קיצי, מאוד מושפע מטרנד הניאון שמסתובב עכשיו. אז אם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק הזה, במה השתמשתי, יש גם כמה מוצרים חדשים, אני אדבר עליהם בסרטון נפרד, אבל אם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אז אני אתחיל מהפנים. אני משתמשת ב-Keep Me Matte. Prime and Fine של קטריס, זה Porifying Anti-Shine Base, זה אחד הדברים שקניתי בגרמניה, אמנם שם היה קר, אבל כאילו, אני אדבר על זה בסרטון נפרד, אבל אני פחות או יותר עשיתי את כל מה שאמרתי שאני לא אעשה, מבחינת קניות, אני שמה את זה באזור ה-T, אני לא יודעת אם שמתן לב, אבל פאקינג לוהט בישראל. אני כאילו חזרתי מגרמניה, היה שם מעלה אחת בשטוטגרט, ביום שעזבתי היה בין 1-8 מעלות, כשעזבתי היה די קר, היה זה ממש כמה מעלות בודדות, והגעתי לאיזה 30 מעלות, כאילו זה ההבדל. אז אף פעם לא היה לי בסיס שאמור להשאיר אותי מט, ותכלס זו הפעם הראשונה שאני משתמש בבסיס הזה, כי כמו שאמרתי היה שם כפו וכאילו לא הייתה לי שום סיבה להשתמש בו, אז אני לא יודעת להגיד לכם אם הוא טוב או לא, אבל יש אותו בארץ, שזה אחד הכללים הראשונים שאני שברתי מהשנה ללא קניות הזאת. כן, נראה לי שאני אדבר על זה בסיכום חודש אפריל שלי, אז עכשיו אני פשוט מתאפרת. יופי. היי מוג'ו. שמה לי את הראש, כי הוא התגעגע אליי. היי. יופי, תהרוס הכל. אוש. אוח, כמה התגעגעתי אליו. מה? עוד מעט נצא. עוד איזה שעתיים של צילום נצא. אני אשתמש היום בקונסילר של קולרפופ, זה ה-No Filter בגוון Light 10, וזאת הפודרה של קאט וון די, Translucent, פשוט פודרה שקופה ממש ממש טובה, ואני אשתמש בהם. אני פשוט שמה את הקונסילר באזורים הרגילים שבהם אני שמה, שזה איפה שאני מרגישה צורך. כרגיל, אני מצלמת לפני מחזור, אז יש לי פה טיפונת חדשקונייה. אז אני שמה פחות או יותר במרכז הפרצוף, בזוויות הפנימיות של העיניים, כי יש לי שם כהויות, ואני מרגישה שזה גורם לי לראות ערנית קצת, שזה תמיד מבורך, כי אני תמיד נראית עייפה. אני הגעתי למסקנה שאני לא רק נראית עייפה, אני גם נשמעת עייפה, כאילו תמיד שאני עונה לטלפון לאמא שלי. לא יודע אנשים זה קורה, אבל אם אמא שלי זה קורה ב-100% מהמקרים, היא שואלת אותי אם יעירה אותי. לא משנה באיזה שעה זה, ביום. אני כזה, מה, הערתי אותך? אני כזה, לא יודע מה, אני בעבודה, מה קורה? וכן הלאה. אז אני מטשטשת, כן, אני טיפה ירוקה כי צבעתי את השיער. אני מטשטשת עם המברשת שלי של Real Techniques. זאת הסקלפטינג בראש שאני מוצאת אותה מאוד טובה לעבודת הטשטוש של הקונסילר. אז מיד שאני מסיימת לטשטש עין אחת, אתן כבר מכירות, אני ישר לוקחת את הפודרה, זאת מברשת של Juvia's Place. אני טופחת יחסית הרבה מהפודרה, ואז משתמשת בה כדי להעביר את השאריות לשאר החצי הזה של הפרצוף. אבל מרגישה שעדיין לא מצאתי את מברשת הקיבוע האולטימטיבית שלי. כאילו נראה לי שיש איזה אחת של זואיבה שכזה שמתי עליה עין, ויש, לא יודעת, אני חושבת ש בתום השנה ללא קניות זה משהו שאני אחפש, אבל כרגע כאילו זה לגמרי עושה את העבודה. אני ממשיכה לברונזר, משתמשת בברונזר של The Balm בגוון אוליבר. אני חושבת שבא לי לעשות דקלאטר, כאילו יש לי כמה מוצרים שאני באמת באמת מחבבת, אבל אני מרגישה נגיד שמבחינת ברונזרים יש לי קצת יותר מדי, אולי גם מבחינת סמקים, כאילו פשוט יש לי מוצרים שאני לא ממש מגיעה אליהם, אז נראה לי שאני אולי אעשה דקלאטר בקרוב, וממש אנסה לצמצם את האוסף איפור שלי ממש רק לדברים שאני כאילו הכי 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 אוהבת. כי מאז שיש לי למשל את הברונזר הזה, אני בקושי משתמשת בברונזרים אחרים. עכשיו, כאילו נגיד בקיץ הזה, אני אשתמש אולי בברונזר קצת יותר חם, נגיד בברונזר של ג'ייד, שאני עדיין מאוד מאוד אוהבת אותו, אבל כאילו זה יותר טוב לי לחורף.
אבל חוץ מהשניים האלה, אני לא חושבת שאני ממש צריכה עוד, ויש לי עוד. וככה גם עם סמוקים, אני גם כן סיננתי טיפה, כשעשיתי את סרטון אוסף האיפור האחרון שלי, אם לא ראיתם אותו, אני אקשר אותו בתיבת המידע. וואו, נראה לי שאני במצב רוח דברני. מי חשב? מי היה יודע? לא יודעת, מילים. מי תיאר לעצמו? לא יודעת. להיילייט? לא, אני לא אשתמש בזה, האמת. אני אשתמש באחד ההיילייטרים האוג'י שלי. רציתי להשתמש בהיילייט הזה של קיקו, שאני חורשת עליו, אני השתמשתי בו גם הרבה בערוץ שלי לאחרונה. אבל בא לי להשתמש בהיילייט שלא השתמשתי בו הרבה זמן, ופעם כאילו זה היה אחד הדברים האהובים עליי בעולם הזה, שזה הצללית הבודדת הזאת של קולורפופ, בגוון Let Me Explain, היא כאילו יש לה דיפ די רציני, כי אני משתמשת בה באמת גם כהיילייט. אז אני אשתמש במברשת ה-small fluff brush של קולורפופ, ואתם תראו שזה פשוט כאילו הגלו הכי מדהים בעולם בערך, ואני שמה את זה על עצמות על החיים, גם טיפה שמה את זה על הגבה, כי עוד לא עשיתי את הגבה, אז כאילו זה ייתן איזשהו גלו כזה יחסית אחיד, ואז, וכאילו לא הרסתי עכשיו את האיפור של הגבה, כי עדיין לא עשיתי אותו, כן. אני שמה גם בגשר, גשר השפתיים, איך קוראים לה? אני לא זוכרת מילים. וטיפה בגשר האף, זה בטוח גשר. ורק את מה שהקצוות של הקצוות שנשארו טיפה על קצה האף. לוחת. זה צללית של $5, וזה פשוט ההיילייט הכי מושלם בעולם הזה בערך. אוקיי. נעבור הלאה. אני אשתמש בסומק הזה של אסנס, כי אני... כאילו קשה לי לתאר לכן כמה אני נחושה לסיים אותו. וואי, ואני מצטערת שיש כזה רעשים מבחוץ. החלון שלי הוא כאילו רבע פתוח, אבל אני פשוט חם מדי. אני פשוט... כאילו גם... זהו, החום הגיע לירושלים. אז אני משמשת ב-small tapered brush, tapered brush של אלף, ומניחה על תפוחי הלחיים. קיצר, אני סופר נחושה לסיים את הסומק הזה, ואני... או לפחות כזה לראות פן, אני מרגישה כאילו... אמרתי לכן, זה נס חג החנוכה הדבר הזה, זה כאילו הסומק שלו נגמר. בואו נשים עוד. ואת מה שנשאר אני שמה על האף טיפה, ועל הסנטר. קיבל לי לראות. חמודה. ביידת. טוב, אני אפסיק. אני אשים קצת ספרי מקבע. כאילו אני פשוט אוהבת לשים את זה אחרי שאני מסיימת את הפנים, ולפני שעברתי ליינר, בדרך כלל אני שוכחת, אבל הוא פשוט ממש לידי. זה הספרי של קט וון די. בכמות שאני מתאפרת ושאני שמה, אז הספרי הזה מחזיק לי שנה, אפילו קצת יותר. אז עכשיו שהייתי בגרמניה, לא קניתי אחד חדש. בואו נעבור לאזור העיניים גבות כזה. בשביל הגבות אני הולכת להשתמש בעיפרון גבות של קולורפופ ובג'ל גבות של קולורפופ, זה הג'ל השקוף. ואני אתחיל מהעיפרון גבות. אז אני פשוט מסרקת את הגבות, פחות או יותר איך שאני רוצה שהן יהיו מסורקות לנצח. ואני אקח את העיפרון ופשוט אמלא איפה שאני מרגישה שקצת דורש שיבוי, בעיקר למעלה. טיפונת מעגלת אותן כזה. נוסיפה טיפה מקדימה, ו... תמיד במצלמה אני כאילו רואה שאני מין מציירת את זה גבוה מדי, אבל כשאני מסתכלת מול המראה, כאילו, זו הזווית בערך, אז אני... לא יודעת. מעולם לא טענתי שאני טובה בלאפר את הגבות שלי. ועכשיו את הג'ל הגבות. אין ספק שגבות זה החלק הסנוע והכי משעמם בכל שגרת האיפור שלי. בואו נמשיך. אני הולכת לשים את הבסיס הצלליות של Wet and Wild, כן, זה פוטו פוקוס, כן, אייסאדו פריימר, וזה פריימר שקוף, הוא מאוד מאוד אפקטיבי לאפפיים שמנוניים, כמו שלי, אז אני לוקחת כזה דבר, ואז כזה עושה נשיקה, ואז פשוט מניחה את זה על האפף. זה גם עוזר לצלליות לראות יותר, לא יודעת למה הפסקתי לדבר. זה גם עוזר לצלליות לראות כאילו הן, לא יודעת, עם פיגמנטציה יותר טובה. זאת אומרת, זה נותן להן בסיס להידבק אליו,
וגם מונע מאף הפעמים להיות שמנוניים במהלך היום, ואז הצלליות לא מצטברות כזה בכפל של, של העין, מכירות, מכירות שזה קורה? זה היה קורה לי מלא לפני שהתחלתי להשתמש בפריימר. כאילו עד שהשתמשתי בפריימר, הרגשתי כאילו צלליות זה פשוט לא בשבילי. ועכשיו אני מתה על זה. אז אני אשתמש בפלטה פשוט בצלליות בודדות, בא לי, ובא לי לשלב איתה עוד משהו שקניתי בחול. אני כאילו כל כך, כל כך בקטע של הטרנד ניאון, אז קניתי פרון של אסנס שאני לא בטוחה אם הוא הגיע לארץ או לא, ופשוט ראיתי אותו שם והייתי בחסך, וכאמור אני אדבר על הקניות שלי משם בסרטון אחר. אז ראיתי את העיפרון הזה, וזה מין כתום ניאון כזה, ואמרתי יאללה אני הולכת על זה, זה היה איזה יורו. אז בא לי דווקא לעשות עין קצת יותר, לשלב כזה כסופים, לא יודעת, יש לי איזה ויז'ן כזה בראש למשהו שבא לי לעשות, מאוד מאוד פשוט, מאוד כזה, כאילו מפוזר כזה ומטושטש, וזה כזה איפשהו בתוך כל העניינים. אז אני אתחיל מהצלליות. אני לוקחת את המברשת הזאת של מייקאפ גיק, זאת סופט דום בראש, היא טיפה שורטת את האמת, ואני לוקחת פשוט את הצללית הזאת בגוון האור שלי, זאת Hear Me Out, שאני מאוד אוהבת לקבע את הפריימרים לצלליות, ו... לעזור כזה עם הטשטוש ודברים כאלה, ואני פשוט הולכת להניח אותה מתחת לגבה, באזור של השקע. אפשר לראות שזה טיפה גם מסווה כזה את כל הוורידים וכל מיני דברים שיש לי, וטיפה נותן כיסוי לפריימר, שכאמור הוא שקוף. אני לא שמה את זה ממש על האפף עצמו, אלא רק עד האפף, כאילו מתחת לגבה עד הכפל. על אותה מברשת אני הולכת לקחת את Unexpected של Makeup Geek, הצללית הקודמת הייתה של קולורפופ, אני לא יודעת אם אמרתי. ואני הולכת לשים את זה בעיקר בזווית הפנימית כזה, מתחת לגבה. כי פה אני רוצה שיהיה איזה גוון קריר כזה, איזה כסוף. ובחצי השני של הכפל אני הולכת לשים את Tuscan Sun, גם של מייקאפ גיק, זאת צללית ורדרדה קצת יותר חמה. ואני משתמשת במברשת של Juvia's Place, בלנדינג בראש, זה פשוט מין סט סגול כזה שקניתי מתישהו. מברשות מאוד רכות וכיפיות. זה יחסית כזה מין משתלב, זה לא חם מדי, אבל זה כן טיפה מחמם את האזור. אני כן מנסה לקחת את זה יחסית רחוק לכיוון הרכה. ואני גם אנצל את ההזדמנות הזאת כדי לחבר את זה עם החצי החיצוני של של האפף התחתון. על אותה מברשת אני הולכת לקחת את הצללית הקצת יותר קטמטמה הזאת, פופי, שזה גם הולך להתחבר לנו אחר כך לליינר, הניאון, ואני הולכת לשים אותה בזווית החיצונית של מהאפף עד השקע. ואותה אני טיפה יותר תופחת כדי לקבל פיגמנטציה יותר מלאה, ואז מטשטשת החוצה. אני שמה גם טיפה באפף התחתון, רק מחברת בצורה הזאת ומושכת החוצה לכיוון הרכה. על מברשת פלאפית טיפה יותר קטנה ותחוסה וצרה, כן, מברשת אחרת לגמרי, אני לוקחת את הגוון הראשון שהשתמשתי בו, את Hear Me Out, ואני הולכת לנקות טיפה מתחת לגבה. וזה אקסטרה צעד שאני אוהבת לעשות, שהוא מאוד עוזר לי עם הטשטוש. פשוט לקחת צללית בגוון האור שלי ולעבור איתה על הקצוות. לזווית הפנימית, או לחצי הפנימי של האפף, אני הולכת לקחת צללית כסופה. זאת צללית של קולורפופ שהגיעה במין פלטה קטנטנה כזאת. כן, אני פשוט הולכת להניח אותה עם האצבע, משהו כזה. וואו. ועכשיו אני לוקחת את העיפרון של אסנס, אני טיפה אחמם אותו כזה על גב היד, למרות שהוא חמים. אני אשים אותו בזווית הפנימית, כאיזשהו פופ כזה. לא נראה לי שבא לי לטשטש את זה כל כך. נראה לי שזה קול ככה. עכשיו אני רק צריכה להחליט מה אני עושה בחלק האמצעי של האפף התחתון. אני לא יודעת אם בא לי כאילו לשים שם עוד צבע. האמת שכן, נראה לי שכן. אני הולכת לקחת את הצללית הזאת שהייתה ב-
פלטת ונוס 2 של ליימקריים, היא נקראת פילטר, ואני אנסה לשים אותה במרכז של, של הפף התחתון, ואני משתמשת במברשת הזאת, הקטנטנה כזאת, היא מברשת של אסנס, אוקיי, נראה לי נחמד. אני אקח עוד טיפה מהגוון פופי של מייקאפ גיק, שזה הכתום הקצת יותר בוהק, ואני טיפה אחזק את הזווית החיצוני. כי אני ממש רוצה לעשות הפרדה בין, בין הצבעים. אני מרגישה שטיפה עליתי יותר מדי בצד הזה, על העיפרון. אני שונאת לעשות את זה כשלב אחרון, אבל לא הייתי בטוחה עדיין איזה עיפרון אני ארצה לשים בקו המים, אז אני הולכת לשים את הניוד הזה של קולור פופ, זה בגוון הני דוד, מתלבטת מה לשים בזווית הפנימית ביותר, נראה לי שאני אמשוך קצת את הכסף, בואו ננסה, אני אעשה את זה בעדינות, בעדינות עם האצבע. נראה לי סבבה. טוב, נראה לי שזה הלוק של העיניים, אז אני זריז אשים מסקרה. יש לי מסקרה חדשה האמת. עד עכשיו השתמשתי במסקרה הזאת של קטריס, אבל היא די התייבשה לי ואני גם משתמשת בה מעל ל-4 חודשים. בדרך כלל 3-4 חודשים זה כזה פחות או יותר הגבול העליון שלי, כי אני מפחדת מ... כאילו יש לי עיניים קצת רגישות. אז עברתי למסקרה הזאת, Little Black One. יש לה גם גרסה waterproof, האמת שלכל המסקרות של קטריס זה קטע מגניב, יש להן גרסה רגילה וגרסה עמידה למים, יש לה מברשת יחסית קטנה. אני לקחתי את הגרסה הרגילה, לא יודעת אם אמרתי את זה, כי מסקרות עמידות למים הרבה פעמים, כאילו מהניסיון שלי, פשוט גורמות לריסים שלי לנשור. אני יודעת שיש הרבה שאוהבות ומעדיפות את זה, במיוחד על הריסים התחתונים, אבל עליי זה כאילו big no-no. אני אוהבת כאילו מסקרות ש... הפורמולה שלהן מאפשרת לי לשחק קצת עם הריסים ולהזיז ולמרוח עוד ועוד בלי שזה ייצור כזה גושים ועניינים. זה האפקט, נראה לי מגניב. זהו, אז אלה העיניים. מה אתן חושבות? אני חושבת שיצא מגניב. יצא מאוד דומה למה שדמיינתי האמת, שזה תמיד טוב. אז זה הלוק של העיניים, פיזרתי את השיער ואני הולכת לשים עודם, זה... גוון Fortune Favors של קולורפופ, זה האולטרה סאטין, ואני פשוט הולכת לשים אותו. התלבטתי אם לשים כזה איזה ניוד או משהו סולידי, ואמרתי, פאק איט. אם נאון, אז נאון. טוב, תקשיבו, אני כאילו... כל הזמן ניסיתי ליישר מצד לצד, וזה קצת יצא משליטה, סיטואציית השפתיים. אני לא יודעת איך אני מרגישה לגבי זה. זה הלוק הסופי, אני מאוד מקווה שנהניתן לצפות בי פשוט מדברת ומברברת. אני לא יודעת כמה מהדיבורים אני אשאיר, אבל בוודאות הייתי במצב רוח מאוד דברני בסרטון הזה. אז תודה רבה סופיתן, אם נהניתן מהסרטון תעשו לו לייק, זה תמיד מאוד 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 עוזר לי ומשמח אותי. ואם עוד לא עשיתם את זה, עכשיו זה זמן מעולה להירשם לערוץ שלי, אני מעלה כל מיני סוגים של סרטונים, וזה אחד מהם. אז כן, יופי, תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.